הריה ג'יפ היא החברה הגדולה בארץ לטיולי ג'יפים ואטרקציות. הטיולים שלנו הם מגוונים מאוד. אנחנו עושים טיולים לוועדי עובדים, חברות הייטק, אנשים פרטיים. אנחנו עושים רכיבה על סוסים, סנפלינג, ארוחות שטח, פויקה, בשר על האש, אסדו. המדריכים שלנו הם המדריכים המנוסים ביותר בארץ, בעלי ניסיון רב בנהיגת שטח והדרכת טיולי ג'יפים בכל הארץ. ההדרכה בהג'יפ, הדרכה מאוד ממוקדת, ולאורך כל הדרך משתדלים להתאים את הטיולים לסוג הקהל ולתת להם חוויה מדהימה. הניסיון עושה את ההבדל, ולכן אצלנו כל טיול היא חוויה אדירה.